מסוים, והולכת אחריו. עכשיו, כאן, זאת אומרת, היא צריכה לשקר לעצמה, ולהגיד לעצמה, אני מאמינה שאני רוצה משהו מסוים, וללכת אחריו. כי את לא באמת רוצה אותו, כי מה אכפת לך? שאלה, אבל איך אתה שומע? עכשיו, השאלה נשאלתי... עכשיו, אתה צריך כאילו בפסעה על האברס, בסדר? כן. כל דבר אחר, כל מטרה. אני אגיד אברס. היא עכשיו, יש לה מטרה. היא החליטה, היא הגיעה לסדר גם סמל. היא רוצה גם כאילו לטפס. בהתחלה זה הכי קרה לי, אני רוצה לטפס. אבל פתאום מופיע כאבי. נכון, אז היא צריכה לרצות יותר. פתאום... אתה כבר כאילו, זה לא הכוחות הפיזיים הרגילים שלך. הבנתי. בוא נתקדם. תקשיבי, מה שחסר לך כביכול, זה את הכוח של האלוהים. מה זאת אומרת, הכוח של האלוהים? אלוהים הכוונה האחד, אחד, שמתוכו משתנים כל הזמן דברים. עכשיו, את אומרת, אלוהים, שהוא עושה כל אחד, הוא כל הזמן עושה פעולות. אז את שואלת איפה אני מוצאת בתוכי את המקום שבה אני אוכל לעשות פעולות בנחישות, בהתמדה, יום ולילה, בכזה מסירות, כמו שאלוהים עושה, בלי שאני אצטרך את זה, כמו שאלוהים לא צריך את זה. נכון? עכשיו, הרעיון הוא, ואגב, זה לא בהכרח טוב, יכול להיות שאלוהים מתחרט כל רגע על זה שהוא עושה. גם זה יכול להיות. יכול להיות שאלוהים אומר, תראה את הטיפשה הזאת, עד שהצליחה לחזור להיות אלוהים, עכשיו היא אומרת, לא, אני רוצה עוד פעם לחזור להיות עבד. גם זה יכול להיות. זה מה שיש פה. אבל בכל מקרה, בהנחה שאת רוצה להיות כמו אלוהים, בהנחה שרוצה להיות כמו אלוהים, את צריכה את השכל של אלוהים. מה זאת אומרת? אם את תחווי את המציאות כפי מה שהיא, מלפני הפעולות, אז מתוך המקום הזה את צריכי לעשות את הפעולות. מה זאת אומרת? אני אסביר את הדבר. הנושא פשוט. מה מונע בבן אדם? את רוצה מוטיבציה? דוגם, למה אין לך מוטיבציה? נגיד, למה אין לך מוטיבציה? לא, לא, שהיא תגיד. מי דוגמה נגיד? אין לי מוטיבציה לפרסם. נכון? לפרסם? לפרסם את העסק נגיד. כן, שווה. אין לי מוטיבציה, אין לי כוח, נכון? כן. מה שאת צריכה לעשות זה לשקר, ולהגיד החיים שלי רעים וקשים, ואם אני אפרסם בזה, החיים שלי יהיו מאושרים. פשוט תשקרי, אז תהיה לך מוטיבציה. את תרגישי רע, את צריכה להגיד שהחיים שלך רעים, אבל אז תהיה לך מוטיבציה לעשות. עכשיו, ככה זה עובד וככה זה חייב לעבוד. אם לא תשקרי, לא יהיה לך מוטיבציה. זה שכולם עושים ככה. עכשיו, השאלה נשאלת היא... עכשיו אתה מאמין לעצמך. לא, בסדר, עד כמה אתה מאמין לעצמך? תראו, תבינים אותי. תבינים. קטע מטורף. אז אני אסביר, בן אדם אומר, אין לי מוטיבציה. אני בכלל צריכה שקר בשביל להגיש משהו מסוים כדי שיהיה לי יותר מוטיבציה לצאת מהרע הזה, ואז אני יותר אשקיע בשביל... כמו שכולם עושים. לא. רגע, אתה יושב בבית. מה רע לי? למה להתאמץ? אבל לא מתאים לי שלא מתאמץ. רוצה להתאמץ. שקר. תגיד שאם תהיה לך כסף תהיה מאושר, ותשקר את זה מספיק פעמים, ואז זה הוכחה של ללכת לעבוד. כי אתה לא באמת צריך את זה. שקר, תגיד שאתה רעב, ואז אין לך יותר חשק לאכול. מראה לי חשק לאכול, שקר, תגיד, לא, אני רעב. אז תחריר, אז תאכל יותר. עכשיו, זה מה שאני אומר, כי אתה לא באמת צריך את זה. אז אולי איפה הוא יותר עכשיו, רעב? רגע, אלא אני רוצה להמשיך. איפה הבעיה? הבעיה היא שזה, אתה מרגיש רע. אתה אומר, מה, אני עכשיו אשקר ואגיד שרע לי? לא יכול להגיד שמה, אני... כאילו, למה שאני אשקר ואגיד שרע לי? כי אני עושה לעצמי רע בעצם, כדי לעשות משהו, אתה צריך לרצות. וכדי להתאמץ ממש לעשות משהו, אתה צריך ממש לרצות. אם אתה מטפס על האברסט כדי להגיע למעלה, אתה צריך ממש לרצות. עכשיו, אבל כדי ממש לרצות, אתה צריך ממש לשקר ולחשוב שזה טוב משהו אחר. נכון? אבל למה בן אדם בורח מזה? כי השקר גורם לו להרגיש רע. כי אם אתה עכשיו מתחיל לטפס על האברסט, ומתחיל להיות לך קשה, אז אם אין לך שכל, היית אומר, למה אני צריך לטפס על האברסט? בוא נשאר פה. אבל אין לך שכל, אתה משוגע, אתה חושב, לא, אם אני אהיה שם, אז אני אהיה מאושר. אז אתה מטפס. זאת אומרת שהשיגעון שלך, ואז גם כשאתה מגיע, אתה מאוד שמח, אבל זה רק כי אתה משוגע, כי אתה חושב שאם תהיה שם, יהיה לך יותר טוב. עכשיו, הרעיון הוא שכדי שתהיה לך ממש מוטיבציה להילחם במסירות נפש, אתה צריך ממש לחשוב ששם יותר טוב. אבל למה את לא מסוגלת לקיים את העצה שלי?
כי את אומרת, אבל אני לא רוצה להרגיש רע, אז מה את אומר לי? תני לעצמך מכה, ואז תלכי לקנות תרופות. כאילו, מה עשינו בזה? זה כמו, את רוצה, החיים שלך משעממים, תכניסי את היד לאש ותהיה לך התעסקות חדשה עכשיו. מבינה? כאילו, מה? נגיד, החיים שלא מאתגרים אותי, טוב, תוריד את היד, החיים שלך את התגרות אחת יותר. מבינה? כאילו, מה הקטע? תקשרי את הידיים אחורה ותראי איזה מתגר יש לך בחיים. יש עוד דרך, אני חושב. רגע, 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 שנייה. חכה רגע, זה הבנו? לא, רגע, החוקיות כחוקיות היא נכונה? כן, אבל... כחוקיות, כדי שתרצה, כדי שתעשה, אתה צריך לרצות. כדי שממש תרצה, ממש תעשה, אתה צריך ממש לרצות, כדי ממש לרצות, אתה צריך ממש לחשוב שזה טוב. ולמה אתה לא מסוגל לעשות את זה? אבל אני דופק את עצמי, למה שאני חושב שזה טוב? קיבלתי איזה שיצא איתי מדיקה בגלל זה, אז רבה וזה, אבל אמרו לי, תעשה מה שעושה לך טוב. כאילו לא דברים, שנייה שנייה. אבל היא עושה את זה, אבל זה לא מספק אותה. שנייה שנייה, לא דברים גדולים. באת לשתות כל שתי כל, כאילו. אז שנייה, זה מה שהיא עושה היום. בסדר, ואז עציתי, רק את הדברים כאילו שהגוף זז לבד. אבל זה לא מספק, אבל זה לא מספק אותה. בוא נתקדם קדימה, לא מספק אותה. אבל אני עושה את זה, לא מספק אותי. אני רוצה את הגר. אני רוצה, נמאס לי לעשות רק את מה שבא לי, אני רוצה לעשות מעבר. זה כאילו עולה, האתגרים עולים. איך הם עולים, איך הם עולים, איך הם עולים, איך הם עולים, כי אתה נאחז ברצונות. כן. אז אתה משקר, נכון? אבל אז היית לא מודע, היום היא כבר מודעת. והיא מבינה שכשאומרת אני רוצה את זה, אומרת אבל למה אני רוצה את זה? לא מחויב. זה גם בעיה שלי, מה זה בעיה? רגע, רגע, טוב, הבנו את הנקודה. רגע, מה הבנת עד עכשיו? הבנתי ש... לא, תסביר את הבעיה, מה הבנת? שבשביל לעשות משהו צריכה לשקר לעצמה. צריכה לשקר וכאילו לחזור אחורה. את הולכת למות עוד מעט, אוקיי? את הולכת למות. אני לא חווה בחיים שלי איזשהו מקום שבאמת רוצה מקום שאני רוצה לשנות, אבל בשביל באמת שיהיה לי את הרצון לשנות משהו, אני צריכה לשקר לעצמי באופן מודע, כדי לייצר רצון כזה או לפעול למעלה. עכשיו אני רגע רוצה להגיד משהו. אם היית הולכת עד לקצה האחרון, תראי, יש בתוכך קונפליקט. מחשבה אחת אומרת, המציאות מושלמת איך שהיא, אין לי כוח להתאמץ. מחשבה שנייה אחרת, אני לא רוצה להתאמץ. מחשבה נוספת אומרת, לא, המציאות לא מושלמת איך שהיא, צריכה להתאמץ. עכשיו יש לך את שנייה. עכשיו, אם היית הולכת לקצה, שאומר המציאות מושלמת איך שהיא, אז היא מושלמת איך שהיא, ולא מעניין אותי שאני לא מתאמצת. אבל מה שאת עושה, את באמצע. מצד אחד את מבינה שזה מושלם איך שהוא, אבל לא עד הסוף. ולכן את אומרת, אבל זה מושלם לי, אבל לא מספיק, אני רוצה כן התחדשות. כי אם זה מושלם, זה מושלם, למה לשנות? לא, אבל זה לא מתאים לי, ומה יקרה לי? אתן לך דוגמה. מצד אחד את מבינה, מצד אחד את מבינה שאת תיירת. תיירת. אבל בכל מקרה, מה תוספים אותי? שנה, שנתיים, שלוש, עשר, עשרים, 50 שנה מקסימום, אני לא פה. מה אני צריכה ללחץ? מה לחץ? אני פה שם אותי, עוד מעט מעבירים אותי הלך. מה, מה, מה אני לרוצה? איפה אני רוצה להגיע? מה, מה? אז אני ארוויח וזה ומה? מה אז? ומה? אז אני אעבוד וזה, ובסוף מה? אותו דבר. טוב, כך, גם עושה לי, אני אוכל פחות או יותר על אותו דבר, אני שם פחות או יותר על אותו שעות, אז זה, אני מקום להיות פה, אני אהיה שם, כאילו, מה, מה אני רוצה? אבל הקטע הוא שהמחשבה הזאת היא גורמת לך לחוסר מוטיבציה. אבל הבעיה היא שאת לא הולכת איתה עד הסוף. כי אם היית הולכת איתה עד הסוף, עד הסוף, עד הסוף, אני חתול, חתול חי היום, מחר, זהו, מה אכפת לי מה קורה? לא, אבל אני לא חתול, מה, אני חתול, אני אבן, אני לא אבן, אני... אבל אני צריכה לדאוג לעתיד שלי, אבל מה יהיה איתי, וזה מסורים לך, טוב, נכון, את צריכה לדאוג לעתיד שלך, למה שלא תתאמצי? אבל לא, אבל לא באמת צריכה לדאוג לעתיד שלי, אני רק תיירת פה. אם היית הולכת עם התיירת עד הסוף, לא הייתה בעיה. איך אתה הולכת עם התיירת עד הסוף? חכה. אבל את המציאות, חכה. רגע, רגע, חכה, חכה, חכה. אני מסביר קודם כל את המצב. ואי אפשר, ולכן אתה בבעיה. לא אמרתי שאפשר, אני רק מסביר על העיקרון. אם היית. זה מובן את החוקיות. מצד אחד את מבינה, מה זה משנה, מה אני עושה? אז מהצד הזה אין לי כוח לעשות. אין לי חשק, אין לי מוטיבציה. וגם טוב לך עם זה. איזה כיף לי שאני לא צריכה לעשות, טוב לי איך שאני. ומצד שני, אתה יודע, אבל אני כן צריכה לעשות. אז תעשי, לא, אבל לא צריכה לעשות. יש לו קונפליקט. עכשיו, מה אני אומר? אני אומר לך, את רוצה מוטיבציה?
מה מונע ממך לעבוד? המחשבה שאומרת, העולם מושלם, איך שהוא עכשיו? נכון? יש מחשבה שאומרת, העולם מושלם. וזה מונע ממך לרצות לשנות, כי זה מושלם, למה שאני אהרוס? יש פה תמונה יפה, למה להרוס? זה מושלם, למה אני צריך לשנות? לא, בוא תשנה, למה לשנות? זה מושלם, למה לשנות? עכשיו, אני אומר, את רוצה מוטיבציה? אין בעיה, תשקרי, ותגידי, זה תמונה גרועה, זה תמונה לא טובה, תמונה מכוערת, אני אשנה. אתה חוגע? רגע, אבל את אומרת, לא, אבל למה שאני אעשה כזה דבר? למה, איך אני... זה לא רק למה שאני אעשה, קודם כל, אז מה לך, אז אל תעשי. אז תצמדי לזה שזה מושלם, את אומרת, לא יכולה. עכשיו בוא נסביר עוד פעם. עכשיו, הרעיון הוא שכשאני אומר לך, תשקרי, תגידי שהתמונה לא יפה, ותנסי לצייר אותה מחדש. נגיד שיש צייר שכל פעם שהוא מצייר הוא מרוצה. אז הוא אומר, לא, זה משעמם אותי, אני רוצה אתגר. אני אומר, אתה יודע, קח את התמונות שלך, תחשוב שהן הכי גרועות, עכשיו תנסה לתקן אותן. לא, אבל למה שאני אעשה את הגדר, נראות לי משלמות. צייר עם רגע. אתה מבין על מה אני מסביר? עכשיו רגע שנייה, עכשיו. הרעיון הוא שלך קשה להיות בנפרדות בגלל שאת לא מספיק באחדות. חצי, לא, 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 תרכז טוב ולהגיד זה טוב, זה רע, בגלל שאת לא מספיק באחדות. את מרגישה שאם אני אגיד שהתמונה הזאת גרועה, זה בא על חשבון המקום שאומר שהתמונה הזאת מושלמת. ולמה שאני אמלל את עצמי ואגיד שהתמונה הזאת גרועה? למה שאני אגיד שהחיים שלי גרועים? אני טיפשה? אני לא טיפשה. לכן, אני אגיד שהחיים שלי טובים, ואני לא אגיד שהם גרועים, יהיה לי טוב, אבל לצערי הרב, בגלל שאני לא מספיק מבינה שהם טובים, לכן אני עדיין רוצה לשנות אותם. עכשיו, מה אני מנסה לומר? אני מנסה לומר שאצל אלוהים אין את הבעיה הזאת. למה את הבעיה הזאת? כי שם יש דבר ויפוחו בבת אחת. שם אין הבדל בין להגיד זה מושלם לבין להגיד זה לא מושלם. אין הבדל, איך זה יכול להיות? שאלה אחרת. אבל שם אין הבדל, אין פרדוקס בין להגיד צריך לשנות לבין להגיד לא צריך לשנות. עכשיו, שאתה במקום כזה, אתה יכול להשתחרר ולשנות בלי שזה יגרום לך להרגיש רע מזה שאתה אומר שהמציאות לא מושלמת. זאת אומרת, אם יש לך נפרדות מול אחדות, או שאני אומר שזה אחד ושזה אחד, או שאני אומר שזה נפרד. ואתה לא יכול לחשוב גם לגם. אז אתה אומר, תראה, כדי שאני תהיה לי מוטיבציה, אני צריך לשקר ולהגיד שזה מאוד טוב, אז זה יגרום לי להרגיש מאוד רע. כי אני לא יכול גם לחשוב שזה טוב וגם לשנות. כי אתה אומר, כי אם זה טוב, למה שאני אשנה? כי אם זה טוב, למה שאני אשנה? נכון? שאלה בסיסית. אבל אם השכל שלך יש לך מערכת הפעלה אחרת, משודרגת, שבה אתה יכול גם לחשוב שזה טוב וגם לשנות. בלי שזה יבוא על חשבון זה שזה טוב. זה שווה בעיניי, ובכל זאת אני משנה. רגע, רגע, רגע. אם המערכת הפעלה שלך בראש מסוגלת גם לחשוב שזה שווה, לא רק שהתמונה הזאת מושלמת, אלא שלא משנה איך אני אעשה אותה, היא תהיה שוות ערך לעכשיו, וכל הדברים בעולם שווה ערך, ואין טוב ואין רע וזה וזה וזה, ובכל זאת אני עושה מצווה אותה מחדש. כמו שהזמנו פעם על החולשות הצהובות. אז מאיפה תגיע המוטיבציה? מעצמו, מעצמו, רגע, למה מעצמו? למעצמו. מה זאת אומרת מעצמו? מאיפה נברא העולם? מעצמו. אבל מה הכוונה מעצמו? מעצמו הכוונה היא בתוכך, יש כוח שרוצה לשנות, ויש כוח שלא רוצה לשנות. הכוחות כבר קיימים בתוכך, או מנגנון, בדיפולט, כבר יש כוח שאומר, תשני, תשני, כל הזמן תשני, אל תהי זמן רצון, ויש כוח שאומר, לא, בואו, זה מתוך איך שזה, זה טוב. עכשיו, מה שקורה אצלך, שהם נלחמים אחד בשני. אחד אומר, תשני, זה בכלל תשני. תשני, לא, למה שאני אשלם? אבל לא רוצה, אני רוצה לשנות. אני רוצה להתחדש, לא רוצה. עכשיו, הכוחות נמצאים בתוכך, אחד אומר, תשני, אחד אומר, תשני, הם רבים. עכשיו, נכון? עכשיו, מה שאני אומר, זה שאם תצליחי לעשות שלום ביניהם, אם תצליחי להביא את עצמך למצב שלא תראי הבדל בין משנה ללא משנה, אז את גם תשני וגם את תשני תמיד. שנייה, למה? רגע, אתה מבטל את עצמך? מה? רגע, חכה, חכה. אם יש כוח שמושב פה 100 קילו, וכל כוח שמושב 100 קילו, אז עובד במקום הזה, כאילו שום דבר לא זז. זה נכון, זה נכון. רגע, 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 זה נכון. אם הם מנוגדים. אבל אם אתה תקבל שכל חדש, ששניים יכולים למשוך כל אחד לצד שלו ובו זמנית. אז זה כל אחד שימשוך לצד שלו, אין בעיה. אין בעיה. מה אתה רוצה לשנות? תשנה, לא רוצה לשנות, אל תשנה, ואין התנגשות ביניהם. למה? דוגמה שבדבר. הוא אומר, אם אחד מושך לפה ואחד מושך לפה, אני אומר לו, בשכל שלנו, או שאני מושך ללא רוצה לשנות, או שאני מושך לרוצה לשנות.
אבל אם יש לך מערכת הפעלה חדשה, שם אתה יכול גם למשוך, אתה יכול להיות 100, אתה 100% מהזמן, לא אתה יכול, אתה 100% מהזמן נמצא על משנה, ו-100% מהזמן נמצא על לא משנה. אין הבדל בין החלון לנפרדות בכלל. אם אני אומרת שהעולם מושלם, או אומרת שהוא גרוע, או אומרת שהוא טוב, או מה שזה, זה אותו דבר. אם אתה היית פתוחה בזה, אז כשהיית אומרת שהוא גרוע, זה לא היה על חשבון זה שאני אומרת שהוא טוב, כי אין הבדל בלהגיד גרוע או טוב. האם בחוויה, את אומרת, תראה, להגיד שעולם גרוע ולהגיד שעולם טוב, זה שני הפכים. כשאתה קם בבוקר, אתה אומר, מה אני אגיד? שעולם גרוע ויעבוד, או שעולם טוב ולא יעבוד? לא, אני מצליח. כמו שהוא. מדהים. לא, לא, מצליח, נכון. אני יכול לקבל שעולם מושלם כמו שהוא. אבל, קורה שלפעמים, שפתאום, יש לי פתאום צרכים מסוימים. עולם מושלם, זה לא קשור אליי. זה שאני חושב שהוא פתאום כן או פתאום לא, זה בוא נעשה ככה. לפי החוויה שלי, אם כואב לי... איזה, תעצור, בוא נעשה. לפני שאתה שואל את השאלה, הוא אומר, תמיד קודם כל תסביר מה הבנת. הבנתי. מה אתה חושב שהבנת? הבנתי. שבכל שאתה נכנס יותר פנימה, יש לך פחות מוטיבציה. זאת אומרת, ככל שאתה כאילו יותר שלם עם עצמך, אתה עושה פחות פעולות. אבל זה בהנחה שיש אצלך הבדל בין הפנימי לחיצוני, בין השלם ללא שלם. אתה יודע מה אני הבנתי. אוקיי. זה. עכשיו, ובתוך הקדמה אחרת, יש לנו, בתוכנו מעין שתי כוחות, שהם מעין שחקים בך. זאת אומרת, אם אתה רוצה, זה דוחף את זה לפה, וזה דוחף את זה לפה. ואם יש כוח קצת יותר חזק, זאת אומרת, אם יש לך איזושהי רצון, זאת אומרת, אתה אומר, אני רוצה להגיד עם האישה, ורע לך בגלל שאין לך אישה, זאת אומרת, אתה עושה יותר פעולות. מאשר אחד שאומר, לבוא יבוא, לבוא יבוא. אוקיי. שהוא מקבל. ומה אני אמרתי, מה הפתרון? והפתרון... אף אחד לא מרוצה, והצד שאומר, טוב לי איך שאני, מונע ממך לרצות, אבל מה לעשות שאתה לא מספיק טוב איך שאתה, רק אתה כן רוצה. אתה רוצה... אתה נשמש, אני שמתי לכם סיפור, לא יודע אם קראתם, על ההוא שרוצה ולא רוצה. קראתי. מי שקרא, קרא. שמתי את זה בשבילך. אתה שואל לינק? שלחתי לך, עם כולם. לא באופן אישי, אתה לא בן יחיד. אוקיי, תמשיך. אז עכשיו, אם אתה רוצה ליצור בתוכך מוטיבציה כביכול, אתה צריך להסתכל שרע לך, כי אם אתה תסתכל כאילו, אתה צריך כאילו מעין לשקר על עצמך, בסדר? להגיד, אני רוצה, אני צריך... אם יהיה לי יותר טוב. יהיה לי יותר טוב, כן, לשקר על עצמך, ואז בהכרח מסוים, אתה כאילו עושה לך רע. מה שאתה אומר, אני יכול להסתכל על המקום שזה גם טוב, וגם רע, כאילו, זאת אומרת, מהמקום... אני אומר שכל זמן שיש בתוכך קונפליקט, כל זמן שנדמה לך שלהגיד שאין הבדל, ולהגיד שיש הבדל זה שונה, את תמיד היא בבעיה. מה אני אומרת? שאין הבדל? אומרת שיש הבדל. אם אני אומרת שיש הבדל, אני אלך לעבוד. אם אני אומרת שאין הבדל, לא אלך לעבוד. אבל, דוגמה. אין הבדל בין... יש לנו בסימנים, יש לנו גדול, קטן, שווה. עכשיו, בן אדם מסוגל לחשוב שיותר טוב לעבוד מאשר לשבת בבית. הוא גם מסוגל לחשוב שיותר טוב לשבת בבית מאשר לעבוד. הוא גם מסוגל לחשוב שזה שווה. אבל הוא לא מסוגל לחשוב, זה גם יותר טוב בבית, הכי טוב זה בבית. אבל אתה יודע, בו זמנית גם הכי טוב זה לעבוד, ובו זמנית גם אין הבדל ביניהם. תחליט, או שהכי טוב זה בבית, או שהכי טוב זה לעבוד, או שאין הבדל. יפה, עכשיו, אם אתה לא מסוגל... אני אצלי, בחיים שלי כמובן, שאני כאילו סתם גושב בבית, נכון? שאתה אומר שזה גם... לא, לא, אז אני כאילו נהנה, עד שפתאום, סתם אומר, חסר לי כסף בכיס או שאני פתאום שעמם לי. כי אתה חושב שיותר טוב לעבוד, לא? לא, פתאום, כאילו, פתאום זה עולה. זה מה שאמרתי, לא, לא, תעצור, תעצור. אני נהנה בזמן שאני יושב. אתה אומר שזה קורה את זה. ופתאום זה קורה, ואז אני הולך לעבוד, ושאני מס לי שם, אז אני חוזר. כאילו, אז אני עושה איזשהו איזון מסוים. מדהים, מדהים, הוא בכלל, הוא... את רוצה דוגמה למישהו מושלם? הנה, את רוצה עוד דוגמה למישהו מושלם? עכשיו בוא נתקדם, שלא ייקח את הקרדיט על המושלמות. עכשיו נסביר, מה הוא מנסה לומר? הוא מנסה לומר שיש לנו כמה מצבים. מחשבה אחת אומרת לך יותר טוב לעבוד, אחת אומרת לך יותר טוב לא לעבוד, יותר טוב בבית, ואחת אומרת לך אין הבדל. עכשיו, מה שהוא אומר זה שבמשך היום כל המחשבות האלה מתחלפות בראש. פעם אחת אומרת למחשבה אתה חייב לעבוד. פעם אחת מחשבה אומרת עזוב, יותר טוב לעבוד בבית. פעם אחת מחשבה אומרת זה שווה.
עכשיו, מה שאני מנסה לומר, שכל זמן שזה נראה לך שונה להגיד יותר טוב לעבוד, יותר טוב לשיבות הבית, כל זמן שאתה נורמלי, הגיוני, אז אתה, אז אתה קם בבוקר, ואתה אומר, מה אני חושב? שיותר טוב לעבוד או שיותר טוב לשיבות הבית? או שזה לא משנה? כי כדי שאני אקום, אני צריך לחשוב שזה יותר טוב לעבוד. כי אם אני חושב יותר טוב בבית, אם אני חושב שיותר טוב לשבת בבית, מספיק 51%, מספיק 50.01% שאני חושב שיותר טוב לשבת בבית, אני לא הולך לעבוד. אפילו אם אני חושב שזה שווה, אני גם לא הולך לעבוד. למה שאני אשנה? כדי לחשוב שאני צריך לעבוד, אני צריך לחשוב שזה 50.01 יותר טוב לעבוד. ואם אני ממש צריך, ואם אני חושב שזה 100% יותר טוב לעבוד, אז אני ממש אתאמץ לעבוד. אני ירוץ לעבוד, נשען בעבודה. עכשיו, הרעיון הוא שכל זמן שבמוח אתה לא מסוגל לחשוב שזה וזה בו זמנית אותו דבר. אז אתה תמיד נאחז או...